חברים, לא תאמינו מה עשיתי, גבירותיי ורבותיי, קניתי כרטיסים ל-VIP, לסרט VIP, שכונת התקווה בתדמה, אני הולך לשבת ב-VIP, עלה לי כל כרטיס 142 ש"ח, והמטרה שלי זה לבדוק איך מחזירים את ההשקעה, כרטיס זוגי, זה כמעט 280 שקל, אני רוצה להחזיר את ההשקעה, אז בואו איתי. לקחנו גלידה, גלידה הזאת זה 15 שקל? כן. 20? 17. 17, אוקיי, אנחנו 17, גלידה את, גלידה אני, אנחנו כבר ב-30 ו... 17 ועוד 17, 34. 34 שקל? הלאה, בוא נתקדם, בכיס. לקחנו שתי פחיות, בוא נגיד כל פחית 10? 12. 12? אנחנו כבר ב-50. צלחת פסטה, בממוצע, בממוצע 40 ש"ח. פינקתי, אנחנו כבר על 90. אנחנו... אפשר לקום וללכת חן. עומדים על 90. רגע, למה 90? גם הייתי 40, אחלה גם. אנחנו כבר על 130. תעמיסי, נשמה, תעמיסי. הייתי כפר, עוד מעט נתחיל לסרט, תעמיסי, אנחנו בהפסד. תעמיסי. יפה, יפה. עשיתי פה איזה צלחת של 30, הופה, פסטה אכלנו כבר, עשיתי פה, הופה, צלחת של 30, אנחנו כבר על 175, הופה, 185, גבירותיי ורבותיי. משולש פיצה זה 10 שקל, הוא כבר על 190. בואי, הייתי, הבאתי לנו שמפניות. הייתי, תשתי כבר, אני מפסיד כסף, תשתי. אנחנו כבר 260. חבר'ה, אני ברווח! אני ברווח! יאללה, מרגש. תודה רבה, לא הייתי יכול לעשות עוד בלעדיך. חבר'ה, המקום בפשיטת רגל כבר.